במלון שאנחנו נמצאות בו יש פינה לחג המתים, והמלון נשא את הפינה הזו לעובדים שלו שמתו. אתם יכולים לראות את התמונות שלהם כאן. יש כאן כמובן צלבים וגם את הפסל של המלאכית העצמאות. ואלה העובדים: הקורסיירג', המכבסה, החדרנית, וכולם עומדים את תג השם שלהם על החליפות. מחווה פשוט נהדרת של המלון לעובדים שלו. ואפילו שלט של כלב יש כאן. לדעתי עדיף חג המתים, של כולם ביחד מאשר הזכרה לכל מת בנפרד. חוסך המון זמן והרבה יותר נחמד לדעתי.